שלום ליעקב ברדוגו, מר פוליטיקה שלנו, האדם שהפרשנויות שלו הוכחו בשבועות האחרונים, הפרשנויות הראויות, הרציניות, ומה לעשות, אלה גם שמתעמתות כמעט כולן. ברדוגו, בוקר טוב יקירי. בוקר טוב, שי, כן, שבוע, עוד שבוע קשה לפנינו. הולכים לשבוע דרמטי, בוא ננסה לעשות בו סדר, ברדוגו. תראה, מה שדיברנו עליו במשך כל השבועות האחרונים, ולכאורה היה בלתי סביר לחלוטין, הופך להיות המציאות. אנחנו הולכים לקראת משבר חוקתי, אין כל קשר לרפורמה המשפטית, וצריך פשוט לדבר על זה בצורה ברורה. לא מספר המפגינים הוא זה שמוכר את הסיפור או מספר את הסיפור. מה שמספר את הסיפור היום זה האלימות, שבעצם היא הנושא המרכזי של ההפגנות או של האנשים שיוצאים החוצה, אבל בעיקר האלימות המפחידה שאומרת הולך להיות פה אירוע שבסופו של יום מי שינהל את מדינת ישראל יהיה שר הביטחון השופט פוגלמן, ראשת הממשלה נשיאה חיות, שר הפנים כבוב, אלה אנשים וחבריהם מתוך בית המשפט העליון שינהלו את המדינה. אנחנו כבר יודעים על פי אהוד ברק, על פי ליברמן, על פי יאיר לפיד, שלא משנה מה שיהיה בחקיקה, מה שיהיה כתוב בחוקים, החוקים האלה יידחו על ידי בית המשפט העליון, וברגע שהם יידחו, יצטרך הרמטכ"ל שמונה על ידי בני גנץ לקבל החלטה למי הוא שומע, ככה הם אומרים בצורה מפורשת, יצטרך ראש השב"כ רונן בר לקבל החלטה למי הוא שומע, האם לראש הממשלה, האם לפוגלמן בתפקידו כשר הביטחון, או חיות בתפקידה כראשת ממשלה. זה האירוע הגדול שאנחנו הולכים אליו, זה לא משפט שלמה, זה הרבה יותר ממשפט שלמה. כבר קוראים את הילד ומציבים בעצם סימן שאלה גדול על המערכת, כי האמירה היא מה שווה הדמוקרטיה אם לא אנחנו שולטים בה, בעצם זה מאבק על השליטה. האם בית המשפט העליון הוא השולט במדינת ישראל, ובעצם כל השחקנים הפוליטיים שלו הם רק עושה דברו, או שהעם שבחר הוא שישלוט? אנחנו בפני אירוע מאוד גדול. תגיד, מישהו בקואליציה, אני מניח שדברים שאתה אומר, אני לפני מספר ימים ביום השיבוש הלאומי, שאלתי את כל השרים וחברי הכנסת, איתם שוחחתי, האם יש לכם תוכנית? אמרתי להם, ברור שהולכים לפסול את הרפורמה, ברור שהולכים להוציא את נתניהו לנבצרות, האם הכנתם תוכנית מגירה על היום הזה? כולם גמגמו, כולם מלמלו, רק שלמה קרעי אמר, יש לנו תוכנית פעולה, אנחנו נקים בית משפט לחוקה שיעבוד מעל בגץ. יש בקואליציה מישהו שנערך ליום הזה וחושב מה לעשות? תראה, אני לא יודע. אני לא מעריך שבקואליציה התכוננו ליום כזה, כי זה יום לא דמוקרטי. אני כן בטוח היום שהאופוזיציה תכננה את זה. דרך אגב, זה לא משנה מה שזה לא היה, הם היו מגיעים לאירוע של אלימות, אבל עכשיו הם הולכים לאירוע של קריאת העם. תראה, כשאתה שומע את יאיר לפיד אומר, זה אנשים שונים, ואני תוהה ביני לבין עצמי, מי זה האיש שהייתי מדבר איתו? ואז אני אומר, כן, זה איש שונה, זה איש אחר לגמרי מהאיש שדיברנו איתו לפני 6-7 שנים. יאיר לפיד הוא איש שמוביל כרגע את הכאוס הישראלי בשליחותם של שופטי העליון לשעברים מאהרון ברק ושל הקיימים. גדעון סער, אם אתה כבר אומר ששוחחת עם אנשים, אז אני גם שוחחתי עם הרבה מאוד אנשים במחנה של המחנה הממלכתי באופוזיציה. הם מספרים על הפחד שיש להם מגדעון סער, שפשוט מתדרך עליהם, על ראשם, ובעצם יש לו את הקלף הכי חזק. הוא אומר להם, אני הבאתי את הסחורה של גלי בערב מערה, ניטרלתי את השחקן המרכזי בנימין נתניהו, ואני גם מנטרל אותו החוצה. השנאה היא הדבר המרכזי שמוליך את זה. ולחזור לשאלה שלך,
אני לא יודע. אני לא יודע אם בקואליציה מישהו צפה אירוע של משבר חוקתי שבו חיות תיקח על עצמה את תפקיד ראש הממשלה. אנשים חשבו שזה בלתי נתפס. קח את החודש האחרון, תקשיב לדברים שלי. אני אמרתי את זה, ואמרתי את זה גם בתוך החדרים שאיתם דיברתי. תפו לכך כי מורשת אהרון ברק תיגמר בדם, וזה לא מעניין אותו שום דבר, ולכן גם כן, גם מדינת ישראל לא מעניינת אותו, גם לא מעניינת את חיות, כי את כל כדור השלג הזה התחיל גם הנאום של ברק, ואחריו הנאום של חיות, ולאחר מכן הנאום של גלי בהרב מיארה. אנחנו בדרך למשבר חוקתי, כי זה השליטה. זה לא משנה אם יהיו 8 מיליון קולות שיצביעו בעד קואליציה כזו או אחרת, ורק מיליון יהיו בצד השני, אם המיליון הם שייכים, ולא סתם אני אומר את ה-8-1, כי זה היחסים שיש להם בוועדה לבחירת שופטים, אם יש שינוי בעניין הזה, ובו לא יוכלו לשלוט במדינת ישראל, ואין מה לעשות, כל המאבק הוא פה על שליטה דרך בית המשפט העליון, הרי שהרצי הלוי, רונן בר, יצטרכו לעשות פעולות, בין אם לפני כן, בין אם אחרי כן. כשיורם כהן אומר, ראש השבק, אומר, צריך לשמוע לבית המשפט, אחרי שחוקקו חוקים, זה לא סתם, אתה מחוקק חוקים, אחרי שכבר ליברמן יודע שהחוקים האלה ייפסלו, אחרי שגנץ יודע שהחוקים האלה ייפסלו, אז בעצם למה בכלל מחוקקים, למה בכלל עותרים לבגץ, למה בכלל מבקשים את התשובה? הם כבר יודעים מה יהיה, מה תהיה הכרעת הדין, מה יהיה פסק הדין, והם גם יודעים מה יהיה גזר הדין. בעצם המשחק הזה מכור מההתחלה, זה ברור, זה ברור, אין שאלה בכלל. לכן כל מי שעוסק היום בקואליציה צריך להסתכל על זה באופן אחר. המשך החקיקה מחויב המציאות, התוצאה שלו הולכת להיות הרסנית, לא של המשך החקיקה, אלא של התוצאה של מה שבית המשפט העליון מתכוון לעשות במדינת ישראל. הידיים ידי חיות בכל המעשה הזה, האשמתי עליה. שים לב גם מה שקורה מאחורי הקלעים, הוויכוח שלהם שם הוא על השופט הזה עמית, האם הוא יהיה נשיא בית המשפט העליון או לא, האם הוא יהיה זה שינווט את כל האירוע. זאת אומרת, הכל שם ברמת אישי, אנחנו מנהלים את העסק הזה, מי אתם בכלל? ותראה, צריך גם להסתכל ולהודות. כן. אני אמשיך בדרכי, לא אפסיק להגיד את האמת שלי, אבל אין ספק שבדקה לאחר מכן יהיו כאן מעצרים, יעצרו אנשי ימין, ויוליכו אותם אחר כבוד אל תוך כל המערכת הפוליטית החדשה שתיווצר פה של שלטון. אני לא יודע אם ישראל תשרוד, אבל אנחנו באירוע המטורף הזה, ואני עצרתי גם במילותיי לפי מה שאמרתי קודם, אבל אם חושבים שזה תלוש מהמציאות, אני מאוד אשמח שזה יקרה. אני, לפי השיחות שלי ולפי מה שאני מדבר עם עורכי דין בכירים שקרובים לבית המשפט, אנחנו שם, אנחנו בדרך לשם, וזה האירוע שמוליכים אותו. אהרון ברק אין לו בעיה, וגם אסתר חיות שתהיה פה מלחמת אזרחים, ואפילו שישפך דם, זה לא עניינם. תודה. דברים נוקבים במיוחד, ברדוגו, אני מניח שיעשו הרבה הד היום בישראל. תודה, תודה אדוני, תודה יקירי.